זה הילד המשתין מבריסל, וזה הילד המשתין מהעיירה חרארצברכן. איזה פסל היה קודם? מי זה הילד הזה? למה הוא לובש בגדים? למה זה כל כך מטריד את הבלגים? האם זה באמת מטריד את הבלגים? מי הם הבלגים? יש לנו הרבה עבודה היום. בואו נתחיל. בסדרה הזו אנחנו מנסים להבין את התרבות, את המנהגים, את האופי של מדינות אירופה. לפחות אלה שמשתתפות באירוויזיון. השנה. אבל בניגוד לרוב המדינות שבהן יש קבוצה לאומית אחת בולטת ושפה ותרבות שולטות, בבלגיה המצב, איך לומר, קצת מורכב. שיעור היסטוריה, אבל מהיר. אם לפשט מאוד את העניין, בבלגיה יש שתי קבוצות עיקריות. הפלמים שהם דוברי הולנדית והוולונים שהם דוברי צרפתית. אלה שני הסמלים שלהם. השטחים בהם חיו הקבוצות האלה היו במשך שנים שדה הקרב של המעצמות באירופה. בואו נראה איך זה נראה על המפה. הרומאים כבשו את השבטים הגרמנים, הענף הספרדי ואחר כך האוסטרי של בית הבסבורג, ולמשך כמה עשרות שנים גם הצרפתים. אחרי תבוסת נפוליאון בתחילת המאה ה-19 החליטו המעצמות לאחד את השטחים הבלגיים עם הולנד כדי להקים מדינת חיץ גדולה בין צרפת לגרמניה. רק שלפלמים ולוולונים, ששניהם קתולים, נמאס מהר מאוד מהמלך הפרוטסטנטי של הולנד, ובעזרת הצרפתים הם החליטו לפרוש מהולנד ולהקים מדינה עצמאית. כמה פשוט. נקסט. מה עוד חשוב לדעת? לא אוכל את הפופס. אתם יודעים למה הבלגים לא אוכלים פרצלים? כאלה. כי הם לא יודעים להתיר את הקשרים. זה פיתור. אני לא מצליחה לעשות אפילו כאילו זה מצחיק אותי. זו הייתה בדיחה צרפתית על חשבון הבלגים. לא נעים להודות, אבל היא קצת נכונה. אחרי קרוב ל-200 שנה של עצמאות, לא רק שהבלגים לא הצליחו ממש להתאחד, אלא שהם גם הולכים ומספחים לעצמם את החיים עם כל מיני חלוקות בירוקרטיות משונות וויכוחים אינסופיים על השליטה במדינה. נסביר בעזרת גרפיקה. המדינה מחולקת ל3 חלקים. זו פלנדריה, כאן חיים דוברי הפלמית. וזו ולוניה, כאן חיים דוברי הצרפתית. עיר הבירה בריסל היא החלק השלישי. היא נמצאת באזור הפלמי, אבל יש בה רוב ולוני. עד כאן פשוט, רק שלכל אזור יש ממשלה משלו שאחראית לא רק על ניהול האזור, אלא גם על שמירת אופייה של הקהילה. איך זה קורה? נניח שאתם פלמים שגרים בחלק הוולוני. לדברים כמו פינוי ההשפעה ידאגו הרשויות הוולוניות. ולוניות או ולוניות? לשירותים אחרים כמו פנסיה תדאג הממשלה המרכזית בבריסל. אבל את שירותי התרבות והחינוך שלכם תקבלו מהממשלה הפלנדרית. ועכשיו לקטגוריה הבאה. עובדות לא נורא חשובות. בעצם אולי קצת. אולי בגלל שהם קטנים, מפוצלים ושכבשו אותם מכל כיוון, לבלגים אין כל כך גאווה לאומית. עד שזה מגיע לתרבות הבירה שמוכרת על ידי אונסקו ולאוכל. דוגמאות? הוואפל שהמציאו אי שם בימי הביניים. אגב, הוואפל שאנחנו מכירים זה וואפל בלגי בגרסה האמריקאית, זה לא ב100% אותו דבר, שווה לנסות את המקור. עוד, המולים, הצ'יפס שפותח במאה ה-17 לפי הערכות, וכמובן השוקולד שהם הצליחו לשפר ולשדרג עד שהם הפכו למעצמה בתחום. עזרה להם העובדה שהייתה להם אספקה זולה ואיכותית מאפריקה, אבל לא נרחיב בנושא. ממליצה רק לחפש בגוגל את הערכים לאופולד השני, וזבעות קונגו. שוקולד. גם לקומיקס יש תפקיד היסטורי בתרבות הבלגית, בזכות דמויות כמו הדרדסים, טינטין, לקי לוק, הזרבובים ועוד המון דמויות שאנחנו לא כל כך מכירים כאן, כמו סוסקה וויסקה ששמעתי עליהם היום לראשונה, אבל הם עיצבו דורות שלמים של ילדים בבלגיה. נכון שהענף כבר לא כל כך פופולרי, אבל היי, יש להם עדיין יותר יוצרים ביחס לאוכלוסייה מאשר בכל מקום אחר בעולם, כולל יפן. והגענו לאחרון חביב, האייקון המפורסם ביותר של בריסל וההוכחה האולטימטיבית להומור העצמי של הבלגים, הילד המשתין, או בשמו המקורי, מנקן פיס. ההיסטוריונים לא יודעים מה הסיפור האמיתי פה, אבל יש לא מעט אגדות סביבו, למשל שהוא הציל את בריסל מפלישה של צבאות זרים בכך שעשה פיפי על החיילים של האויב. את הפסל המקורי הציבו במקום ב-1619, והנוכחי הוא רק העתק. ובעיירה חרארצברכן שממערב לבריסל מתעקשים שהפסל שלהם הוא הראשון, והוא נבנה 160 שנה לפני כן, ב-1459. אבל בריסל לא פריירית, ויש לה הוכחות מ-1451 שהיה לה ילד משתין משלה. מאבן, אבל היה. אגב, הוא די קטן. הפסל, 61 סנטימטרים כולה, אבל יש סביבו תעשיית תיירות מטורפת, ואפילו מוזיאון שמציג בגדים שהכינו לו לכל מיני אירועים. זה עסק כל כך מצליח שמ-1987, במרחק כמה דקות הליכה משם, אפשר למצוא את הילדה המשתינה, הינקפס. וכמה דקות הליכה ממנה אפשר למצוא את הכלב המשתין שבנו ב-1998. לנו יש כאלה בכל מקום.
קטגוריה אחרונה ודי. מילים שחייבים להכיר. השפות הרשמיות בבלגיה הן פלמית, צרפתית וגרמנית. אבל הגרסאות המקומיות שלהן שונות מהגרסאות התקניות שמדברים בהולנד, צרפת וגרמניה, מה שעוזר בעיקר להולנדים ולצרפתים לצחוק על הבלגים שהם נשמעים אילגים וטיפשים. ובכל זאת, בואו נקבל טעימה של כמה ביטויים פופולריים בבלגיה שמוכרים גם בהולנד. הוא לא אכל שם את הגבינה. זה אומר שהוא לא מבין. לא היה אפילו חתול. זאת הדרך להגיד שאף אחד לא הגיע. כמו שאנחנו לפעמים אומרים, לא היה שם אפילו כלב. והאחרון חביב, זה יצפרדע אותך, או זה יהפוך אותך לצפרדע. שזה אומר, זה ישפר את ההרגשה שלך. כמו למשל ניצחון באירוויזיון, Der Kicke Jevan op. Der Kicke Jevan op. Der Kicke Jevan op. Ni hao. Der Kicke Jevan op.